טוב, אז מה המצב, חברים? אנחנו ב-23.9.2021, עוד סרטון, תודה שאתם מצטרפים. מה אנחנו עושים בסרטון הזה? אנחנו הולכים לדבר על התיק שלנו, נעשה סקירה קצרה, אנחנו כבר ביום שלישי של העליות, יפות, סוג של ראלי, אחרי הסלוף שהיה ביום שני. בנוסף נדבר קצת על השוק, גם פה יש לנו ראלי, כמעט יום שלישי של ראלי, נדבר פה על מניות בולטות קצת. בנוסף, נציץ למניית Unity Software, מניה מאוד מאוד מדוברת, סוג של מניית הייפ. נבדוק קצת את הגרף, נבדוק את המגמה, נדבר קצת על יחסים פיננסיים, נראה אם אנחנו יכולים למצוא שם ערך. כמובן שכל מה שאתם רואים פה זה לא המלצה, אז קחו את זה בחשבון, תעשו את השיעורי בית שלכם ותחליטו האם לקנות או לא. טוב, אז אנחנו מתחילים עם התיק שלנו. אז כמו שאמרתי, אנחנו ביום שלישי של העלייה, אנחנו כמעט חוזרים לשיא שלנו, שזה בעסקאות סגורות כמעט 70,000, אנחנו עם 69,500. פוזיציות סגורות אנחנו עם 23,500, פוזיציות פתוחות אנחנו עם 45,900, כמעט 46,000. מבחינת השמות שעולים ויורדים, בואו נראה איפה אנחנו עומדים. שמות, יש לנו את נורווג'ן שהופכת להיות חיובית עם עלייה של 6%, ואנחנו בעלייה של 2% עליה עם 240 שקלים. רווח על נורווג'ן, מי היה מאמין? אוקיי, יש לנו את איסטה שעולה היום יפה ב-3%, יש לנו את גולן פלסטיק שעולה ב-2.4 וכבר ב-30%. שימו לב על מה שקורה עם גולן, 30% רווח, גם איסטה עם 27. יש לנו את אצי שעולה ל-35%, עולה בעוד 1.5%, מג'יק עולה בצ'מש, EOG משאבים, פייסבוק עולה היום גם ב-1%, ויאקום אילקס אלפה וצי. מבחינת הירדות יש לנו עדיין את אליבאבא שמתקשה ונלחצת למטה עדיין בירידות, יורדת היום בעוד 1.3%, רמי לוי יורדת ב-1%, דיסקונט 0.7, דורסל 0.6, פרשופסקי 0.6. בסך הכל יש לנו עלייה יומית של 0.6, 2400 שקלים, רווח פתוח יש לנו 13.6 בשקלים, 45,800, כמעט 46,000. אוקיי, והשווי שוק שלנו כרגע הוא 383,300. אנחנו ממשיכים הלאה עכשיו לשוק קצת. שימו לב למה שקורה פה, יש לנו ראלי לאורך כל השוק, בין המניות הבולדות פה. יש לנו פה את הפייננשלס שחוזרות, עדיין האנרגיה גם. האנרגיה פה נראות טוב. הפייננשלס חוזרות מכל הסיפור של המשבר הסיני ונראות טוב מאוד, גם ההלסקר. יש פה את אמזון שעולה באחוז, יש לנו את גוגל שעולה ב-0.7, יש לנו פה את טסלה כמעט עם 0 היום. נמשיך הלאה, עכשיו אני רוצה לדבר על מניית יוניטי קצת. נדבר על הגרף, אז לא ספק מבחינת הגרף היא נראית במגמה חיובית כרגע למעלה. ובוא נראה, נפעיל פה קצת כלים. מניית יוניטי, אני לא הולך להיכנס למה היא עושה, כי אני לא רוצה יותר מדי ליפול למלכודת הזאת של העתיד, שזאת חברה משבשת, חברת העתיד, חברת הזה וזה, אני לא רוצה ליפול למלכודת הזאת, כי אם אני אפול למלכודת הזאת, אני אשלם יותר מדי על הביזנס הזה, ואני לא רוצה לשלם יותר מדי, כי אני צ'יפ. אני צ'יפ, אני לא רוצה לשלם יותר מדי על עסקים, כי ברגע שמשלמים יותר מדי, מפסידים. אוקיי, אז בואו נפעיל פה כלים, נפעיל אינדיקטורים. או אינדיקטורים, או whatever. נפעיל פה את ה-MACD, נפעיל פה את ה-RSI, נפעיל פה את ה-Stochastic. מבחינה שבועית, ללא ספק, המניה הזאת בקנייה. מבחינה, בוא נראה מבחינה חודשית, איפה אנחנו עומדים? חודשית. גם סם, אנחנו רואים פה קנייה כרגע. אין לנו פה המון המון נתונים, כנראה זו חברה שהונפקה לא מזמן, בוא נראה מתי. הונפקה לא מזמן כרגע, בטח ראשון התשיעי. יכול להיות, ובואו נראה אותה ביומי, יומי עדיין פה, גם אנחנו רואים קנייה. זה מבחינת הכלים. עכשיו אני רוצה לעבור קצת לפונדמנטלס ונראה מה אנחנו יכולים למצוא פה ערך. נעבור פה לכללי ולסקירה. נלך ונחפש את מכפיל הרווח, נחפש את השווי שוק. שימו לב, שווי שוק 37, החברה בואו נגיד עדיין קטנה במונחים של וול סטריט, 37 מיליארד דולר. מבחינת ה-PE, מבחינת ה-PE כרגע אין לנו, אנחנו רוצים שורת רווח כרגע, אין שורת רווח. מבחינת הדיבידנד אין לנו, אין לנו פה דיבידנד, ואנחנו רוצים דיבידנד. נמשיך הלאה, עכשיו אני עובר לסיכום פיננסי, אני רוצה לראות צמיחה קצת, אני רוצה לראות מחירות. סיכום פיננסי, אני רוצה לראות פה שנתי, ואפשר לראות שהמחירות של החברה צומחות יפה מאוד, כן? מדובר על חברת צמיחה ללא ספק. מבחינת הרווח עדיין שלילי ואפילו יורד.
אנחנו עוברים עכשיו פה לשיעורי הרווח, אפשר לראות פה מספרים לא טובים בכלל, החברה הזאת מפסידה פה לאורך כל הזה. אפשר לראות ששיעור הרווח הגולמי כרגע הוא 76. נמשיך הלאה. בואו נראה את מצב החוב, אפשר לראות היחס נזילות פה חסר, יחס חוב לאון כרגע 0, אז אפשר לראות שמבחינת מצב החוב, מצבה כרגע בסדר, סביר. יוניטי, יוניטי, יוניטי. טוב, אז מכפיל המחירות הוא כרגע 40, זה מספר מופרך. גבוה, מכפיל הרווח אין לנו, מכפיל היחס לתזרים אין לנו פה בכלל תזרימים, מכפיל ההון מאוד מאוד גבוה. טוב, אז החברה הזאת כן מצליחה להגדיל מחירות, אבל מתומחרת בצורה הזויה, אני הייתי פשוט בורח מפה, החברה הזאת מתומחרת מאוד מאוד יקר. עוד פעם, זה לא שיש לי משהו נגד החברה, אני חושב שהיא גם יכולה להיות חברה מצוינת, חברת העתיד, חברה משבשת. עוד פעם, אבל אתם חייבים לעשות הפרדה בין ה... רעיון לבין המניה. טוב, אז מה עוד אנחנו יכולים לראות? פה יש פה תצועה על ההון, אנחנו אוהבים מספרים שהם מעבר ל-20, פה יש מספרים של מינוס 54 ופה בכלל חסר. טוב, אז עד כאן הסרטון הזה, דיברנו על התקשנו שעולה ביום השלישי שלו, יש לנו סוג של רלי, דיברנו על השוק שגם נראה ירוק, ודיברנו על מניית יוניטי. מניית יוניטי, כן, חברת צמיחה, חברת העתיד, אבל מתומחרת מאוד מאוד יקר, חברים, תעשו את השיעורי בית שלכם ותחליטו. יאללה, נתראה, ביי.